Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Maintenant qu'elle est comblée de cadeaux et d'amour, Chanel, 7 ans, peut enfin sourire. גם הריקודים והליצנים שבאו ושרו איתה, אתמול היה באמת יום מיוחד לילדה וממש התרגשנו כולם. Chanel, autiste, est une élève de CP à Sderot. Hier, elle devait fêter son anniversaire et pour lui faire plaisir, sa mère, Tehila, a décidé d'inviter des enfants de l'école et du quartier. סיימתי את ההכנות, השולחנות מסודרים, הכל במקום, הכל נורא יפה, צבעוני. מחכים לילדים ופשוט לא דופקים בדלת, לא דופקים. וזה ממש הציב אותי. וכשהסתכלתי על הילדה, אז בכלל התרסקתי מכאב. Encore toute bouleversée par la vision de sa maison vide, Tehila décida de poster un article émouvant sur Facebook et demanda à qui il pouvait de venir fêter l'anniversaire de sa fille. À son grand étonnement, en moins d'une heure, plus de 1500 personnes ne connaissant pas Chanel sont venues de tout le pays. Certains déguisés en clowns, certains avec des cadeaux, des ballons, des poupées ou encore des gâteaux. נורא התרגשתי. מכל הארץ אנשים הגיעו לכבד את הילדה. אני באמת מודה לכולם. זה יום הולדת שהילדה שלי לא תשכח לעולם. C'était un moment spécial, émouvant, que tous ceux qui ont partagé retiendront. Grâce à toutes ces personnes, Chanel n'a pas cessé de sourire et d'être heureuse. Tehila, sa mère, demande qu'on soit plus conscient et qu'on se souvienne qu'il faut accepter les autres, comme ces enfants handicapés. Au bout du compte, on a tous besoin de la même chose, d'amour. כמה זמן לוקח לנפח מגלשה כזאת? זה בערך שעה וחצי של ניפוח, אבל לוקח כמעט 6 שעות לפרוס אותה, ועוד 5 שעות אחר כך לקפל אותה חזרה. Après son succès à travers le monde, Glitch arrive enfin en Israël pour qu'il y fasse un peu plus frais. במקום כביש סואן ואין סוף מכוניות, מחר יהיו פה רק בגדי ים, בהפנינג מים ענק, כשתוקם כאן מגלשה באורך 300 מטר. המגלשה הכי ארוכה שאי פעם נבנתה בישראל, הולכת לסגור כאן את כל הרחוב הראשי, הרב מלכה. קיץ לוהט בפתח תקווה. אתה עולה מחר לגליץ' עם בגד ים? אני ודאי, מה זאת אומרת? יחד עם כולם, כן, בגד ים, יש לי בגד ים חדש, קניתי. קיץ, בין קרניים, שתו עוד מים. Le toboggan a été cousu en Israël, a demandé 3 tonnes de matériel et pour vérifier que l'immense installation fonctionne, les organisateurs ont fait un essai il y a 10 jours dans le village de Sde Warburg. Au vu des sourires des centaines d'enfants qui l'ont essayé, on dirait que l'essai a été concluant. הרעיון הזה התחיל להתגלגל בתור מין מסעת נפש ואולי חצי בדיחה אפילו, והופך מהר מאוד להיות, אתה יודע, דבר רציני, דבר שכל המדינה עכשיו מסתכלת אליו. À partir de 22h ce soir, cette avenue de Petah Tikva sera fermée pour 40 heures environ. Le toboggan sera installé pendant la nuit et demain, dès 8h jusqu'à la fin du jour, se tiendra une gigantesque fête de l'eau. Le prix de l'entrée variera entre 10 et 40 shekels. איך משתלטים על אלפי ישראלים במגלשה אחת? תראה, סך הכל במהלך 13 שעות הפעילות יהיו כאן בערך 35,000 גולשים. תהיה כאן עבודת אבטחה מאוד מאורגנת. זה לא אירוע ספונטני. כמה שוטרים? הרבה מאוד. Le toboggan géant passera aussi à Ramat Gan, Haïfa, Kfar Saba et encore d'autres villes pendant tout l'été et espère faire crier à ceux qui transpirent « à bas la plage ». שרדת את בן חור המקורי 3.5 שעות? נרדמתי. כמה פעמים? נראית השיער? Pendant 3 mois et demi, Ayelet Zurer est partie vivre à Rome pour préparer son dernier film, une nouvelle version du célèbre Ben-Hur.
עולה לי בראש בהתחלה שזה מפחיד, כי אני צריכה לעבור לגור במקום אחר, וזה לא עשיתי אף פעם בשביל שום סרט. פאניקה, זה התחיל רע, בוא נגיד ככה, זה התחיל עם מועקה, ואז הפך להיות הרפתקה מהממת. He hasn't changed, has he, mother? No. Well, of course he has. Zorer jouera le rôle de la mère de Ben-Hur, personnage qui est presque insignifiant dans ce grand classique avec Charlton Heston qui accumula pas moins de 11 Oscars. האמא במקורי לא קיים בעיניי. אני לא יכולה להגיד שזה לא סרט טוב, כי זה סרט מדהים, והמשחק שם, אבל הוא מתאים לתקופת זמן הזו. ועכשיו התפקיד של האמא הרבה יותר גדול בהשוואה? הכל שם אנסמבל, תפקיד יותר גדול, יותר עמוק. Gal Gadot était censée jouer dans le film, et malgré les rumeurs sur une lutte pour le même rôle, Zorer dit qu'il n'y a rien eu de tout ça. En fait, quand Gal Gadot a annoncé qu'elle ne pourrait pas tourner le film, on a même raté la rencontre de deux grandes actrices lors de ce film qui sortira l'année prochaine. בכלל אף פעם מעולם לא הייתה מועמדת לאמא, אז התפקיד היה שלי מההתחלה, אוקיי. התפקיד שלה היה של אסתר, של האהובה. Valerie going dead, which it will, in 6 hours. What kind of annihilation? How violent? A cataclysmic event. La grande entrée de Zorer à Hollywood s'est faite il y a 7 ans lorsqu'elle incarna l'amour de Tom Hanks dans le film Angers Démon. He'll be an outcast, a freak. They'll kill him. How? He'll be a god to them. תפקיד שני, שאת מלוהקת כאימא. זה מה שקורה מגיל 40 ואילך. Après avoir joué le rôle de la mère de Superman dans L'Homme d'acier, Zorer accepte en bonne intelligence le fait qu'aujourd'hui on lui propose plutôt des rôles de mère. זה בסדר להתבגר, זה בסדר לגדול. עם הגיל בא ההיגיון, בשכל, ביופי אחר של החיים. בעצם את מבוגרת מבן חור, מג'ק יוסטון? ג'ק, אני... ב10 שנים. ועדיין שחקת את טימה. Welcome to Hollywood. Depuis les hauteurs d'Hollywood, il est difficile pour Zorer, une des meilleures ambassadrices d'Israël dans le monde, de voir la guerre culturelle qui enflamme Israël depuis un mois. אני מבינה שזה קצה הקרחון, שזה סוג של לגיטימציה של התנהלות ממשלתית מסוימת. ובהחלט אין מקום לצנזורה בדמוקרטיה, בשום צורה שהיא. הסרט על יגאל עמיר, אני באופן אישי לא הולך לראות את הסרט, הוא לא מעניין אותי, לא הייתי נותנת לזה יד, כי זה לא מעניין אותי. אבל אני מבינה שיש מצב שיש אנשים שזה כן מעניין אותם, וזכותם ללכת לראות את זה. Si on organisait une compétition pour élire le groupe de supporters sportifs israéliens ayant été le plus déçu, les Rouges du club de basket à Poel Jérusalem gagneraient certainement haut la main. On peut voir sur leur visage comment des années de larmes ont rendu cette saison et ce soir inoubliable. Première victoire en championnat de l'histoire. Dr Ori Alon, le jeune propriétaire high-tech, ayant déjà vendu plusieurs startups de dizaines de millions de dollars, était sur le terrain et distribuait des photos aux supporters. אורי אלון הוא הכוכב שלנו היום, והוא עשה פה משהו גדול שלא היה הרבה זמן. Acclamé comme une star de rock passe encore, mais à Jérusalem, certains pensent qu'il serait le Messie. À Poel Jérusalem, évidemment, ne fait encore que perdre de l'argent. Mais on doute que même lorsqu'il a vendu une start-up à Twitter, Ori ait fêté ça de cette manière. תראה מה הולך פה. אנחנו בעיר הבירה של ישראל. תראה איזה יופי, תראה איזה קהל, תראה איזה אהבה. וזה הכל בא מאהבה בסוף. אתה צריך לחלום בגדול, צריך להשקיע, שום דבר לא מקרי. אתה ממשיך את ההרפתקה הזאת עוד הרבה שנים. רק התחלתי, הרבה שנים. רק התחלתי. Dans le jeu décisif, l'équipe de Jérusalem est arrivée avec 5 points d'avance sur celle d'Elat. À Poel Jérusalem s'est enlisée et avait déjà 11 points de retard, mais en quelques minutes décisives, elle a réussi à retourner la situation. באנו עם 50 טון על הגב עם הלחץ של לבוא ולנצח את זה ולשבור את הנחס הזה של האליפות. כשבאתי לירושלים, אמרתי להם בצחוק, למה אין לכם דגל של אליפות? כתוב גביעים, אליפויות. עכשיו יהיה גם דגל של אליפות.
Yotam Alperin, le capitaine de l'équipe, a porté haut l'assiette dorée, mais seulement après que le maire Barkat et la ministre des Sports, Miri Regev, l'aient portée eux-mêmes. אני עכשיו מתחיל להבין מה זה בשביל החבר'ה פה שמחכים לא שנה, שנתיים, לא 10, 20. ניגש אליי היום ברחוב מישהי שמחכה לזה 55 שנה. אני גאה עם כל החברים שלי להיות חלק מההיסטוריה הזאת. עוד 20, 30, 100, 200 שנה יראו את התמונה שלנו, מניפים את הצלחת ויגידו אלו הראשונים לעשות את זה. L'entraîneur Dani Franco a réussi où ses prédécesseurs ont échoué. Maîtriser la pression toujours présente dans la capitale et parvenir au maximum des capacités des joueurs au moment critique. Franco est seulement le deuxième à avoir remporté le championnat et la Coupe nationale avec deux équipes qui ne sont pas Maccabi Tel Aviv. Le premier à l'avoir fait s'appelle Pini Gershon. מי אלוף? יין, אני מסריח. אבא מסריח? כן. כן, זה המון רגשות, זה המון אמוציות. תפקיד של מאמן זה... משלמים לך שיהיה לך את כל הכיף ראש שבעולם. אבל זה היה שווה כל רגע, ומה שהקבוצה הזאת עברה בחודשים האחרונים, וההתקדמות שלה הייתה מדהימה. La fête s'est prolongée toute la nuit sur la place Safra. Ce matin, en cachant ses yeux rougis par le manque de sommeil, Ori Alon peut considérer qu'il atteint un de ses objectifs principaux. הרגשה מדהימה. האנרגיות של הקהל, של כל האנשים בעיר אתמול, זה משהו שיזכרו אותו להרבה זמן. הפועל ירושלים חזקה, זה אינטרס של כולם, גם אוהדי מכבי. ואני חושב שמכבי גם יהיו יותר טובים, שיש תחרות. והתחרות הזאת היא טובה לכולם. Dans le cadre de cette compétition, le club Maccabi Tel Aviv, contrairement au champion de Jérusalem, a une entrée automatique pour représenter l'Israël lors de l'Euroleague. Pour autant, en Israël, le nom des vainqueurs est évident pour tous. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Stein, préparée à l'intention des amis du KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.